מביא קבוצה של 20 צעירים וצעירות ממרכז הארץ, משחוררים טריים מצהל, לרדת לחצי שנה למדבר כדי לעסוק שם בעבודה חקלאית. עבודה שבתנאים הקשים של ההברבה עוסקים בה בדרך כלל רק עובדים זרים. בועז עופרי יצא לחפש מניע וגילה שמדובר בשילוב מעניין בין בריחה, פרנסה, ציונות וגם קצת הורמונים. חלוצים, מודל 2012. בנסיעה ארוכה ממרכז הארץ אל הערבה, הזריחה מהירה את המדבר הצחיח. הרעיון הוא לפגוש צעירים ישראלים שרק השתחררו מצהל וירדו למדבר, לקיבוץ, לעבוד בעבודת כפיים, בחקלאות. וזה החזיר אותי לסרטים בשחור לבן של החלוצים, שהפריחו את השממה ובאו לעשות ציונות. האם צעירים כאלה אנחנו עומדים לפגוש? התרמנו עד לקיבוץ יהל בכדי לשאול מה מביא אותם למדבר, אל השמש הקופחת ואל העבודה הקשה בחקלאות, עבודה שרק עובדים זרים מוכנים לעבוד בה. שהגיעו לקיבוץ לפני מספר שבועות לעבוד בחקלאות כעבודה מועדפת. קצב חיים שונה ממה שהיו מורגלים. הם קמים בשעה 6 בבוקר ובמשך 12 שעות הם יעבדו במטעי התמרים, בגידולי השדה ובבית האריזה. רציתי לעשות שינוי, כאילו אני ברחובות, כאילו במרכז. רציתי, אני יכול להגיד גם קצת לברוח. אנחנו באים לפה בשביל, לפי דעתי, כאילו מה שאני בעצם עושה זה להגשים איזשהו חלום של ציונות. חבר'ה עושים את העבודה בצורה טובה ביותר, וזה מספיק לנו, וגם זה מוסיף לאווירה בקיבוץ, שיש פה קבוצה גדולה של צעירים, שמביא גם לבנים של המשק עוד אינטראקציה, ומי יודע, יום אחד, אחד החבר'ה בעוד 5, 6, 7 שנים יבוא להגיד, אני רוצה לגור פה. כי עבדתי פה, היה לי חוויה, עכשיו שיש לי משפחה אני חוזר. מי יכול להתחרות באמא, באוכל של אמא? קבוצה של 20 חבר'ה ירדו מאזור המרכז, ממודיעין, באר שבע, מושב ציפורי בצפון, לבוא, לעבוד עבודה מועדפת, להרוויח את לחמם, ליצור חיי קהילה, להכיר את הערבה, כדי להשאיר את עצמם, תוך כדי שהם גם מרוויחים כסף וחיים חיים באמת בוגרים. אני חושב הרצון להכיר אנשים חדשים, להתנתק קצת מהחברה העירונית. כי בעיר זה מאוד מקובע, בלגן בראש, כשאתה מגיע לקיבוץ זה מאוד קטן, מאוד שקט. המשפחתיות פה יוצרת משהו אחר, משהו שאין לך בעיר. מגדלים היום את הישראלים, לא כדי לעבוד עבודות כפיים ועבודות קשות, מלמדים אותם לחשוב בבית ספר, ומלמדים אותם להיות יצירתיים. עבודה חקלאית דורשת מעט מאוד מהבן אדם שאתה, והעובד הישראלי לא יודע לעשות את זה באופן אינסטינקטיבי, והוא צריך ללמוד את זה, ואנחנו חלק מהתהליך שאנחנו יוצאים, תהליך של למידת עבודת הכפיים. עבודה חקלאית קשה וסיזיפית, שיש שכר בצדה, משולבת כאן עם למידה. המושג הזה של יום הכיפורים בכלל, זאת אומרת, למה קוראים לזה יום כיפור? קיבוץ יהל נמנה על היהדות הרפורמית, הוא מאפשר לצעירים להיחשף ליהדות ומסורת. לבחור בדרך הטובה זה תמיד הדרך היותר קשה, כי אתה צריך כל הזמן כאילו להתאמץ ולהתעלות על עצמך כל פעם מחדש. והדגש כאן הינו על ערך מוסף. אני חושב שבמקום הזה אתה יכול ללמוד על עצמך, ללמוד על החברה הישראלית, ציונות, על הדת,
מה בעצם אנחנו עושים במדינה הזאת, מאוד היה חשוב לי, דרך מוסף הזה שמעבר לעבוד. יש מקום להתאהבות. ברור. אני מאמינה שזה יצוץ מתישהו בין כל מיני אנשים. אנחנו 20 אנשים בני 22 פחות או יותר, חצי בנים, חצי בנות. אווירה של קיבוץ. ברור. אין לי אימור עדיין על מי, אבל אני מאמינה שיקרו דבר. כנראה ש90% מהצעירים האלה לא יחזרו לעבודה חקלאית. אך ללא ספק, את החוויה שקיבלו בקיבוץ אליהם, הם יקחו להמשך חייהם.